מה קורה, מותק? מה? את נורא חיוורת. מה? את מרגישה טוב? כן. מה? את בטוחה שאין לך חום או משהו? את נראית... אני מתקשר לרופא. אני מתקשר לדוקטור לוי. הוא עושה ביקורי בית, ננצל את זה. תעזוב אותך, מה אתה מתקשר? אל תתקשר לשום רופא, אין לי שום חום, אני מרגישה בסדר גמור. את נראית נורא עייפה, את ממש מדאיגה אותי. אולי כדאי שתלכי לישון? מה? אבל אני לא עייפה. אולי שאני אכין לך כוס תה עם לימון? אל תעשה לי שום דבר, אני לא מבינה. די, תפסיק. מה יש לך? מה יש לך? אני לא מבינה, אני לא עייפה, אני לא חיוורת, אין לי חום, לא כואב לי הראש, אני מרגישה טוב מאוד, אל תעשה לי שום כוס תה עם לימון, אני מרגישה מצוין. אני מרגישה ממש טוב, רעננה, הכל בסדר, אני לא מבינה מה אתה רוצה. יופי, אז אולי נעשה סקס.